מצטער שחזרתם. זה היה שבוע סוער עם הרבה פרשות. הייתה את פרשת חוק ההסדרה לעמונה, שנוגד את הדין הבינלאומי, את פרשת השקר על תקציבי ההתנחלויות, את פרשת שטיפת המוח הדתית בבתי ספר יסודיים, את פרשת המזלת, שאגב, פרשת המזלת, זאת הייתה עלייה לתורה שלי. בנוסח ספרד קוראים לזה פרשת כתבם. על כל הפרשות האלה דיברנו לפני הפרסומות, אבל עכשיו, כדי להבין אותן לעומק, ללמוד מה בעצם עומד מאחוריהן, נעשה כמו יהודים טובים, ונפנה לפרשת השבוע האמיתי. שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת לך לך, פרשה יפהפייה. אחת הפרשות האהובות עליי. אתם צוחקים כי אתם שמאלנים גויים, אבל לך לך, זאת הפרשה שבה התחילו לעשות ברית מילה. אני מצטער, זה לא נחשב ספוילר. זה לא נחשב שאני הורס לכם את הסוף, אם כבר חתכו את הקצה. וחוץ מזה, אם יש מישהו שעדיין לא יודע על ברית מילה, תברח! בנט, הוא העלה סרטון בפייסבוק שבו הוא מספר לנו על פרשת לך לך. כלומר, זה לפי הפשט, לפי הדרש. תראו איך בנט מעצב את הפריים הזה. יש לו טישרט סגול של יוצא מגלן, יש לו וילה של אקזיטיסט מליין, אפילו לא רואים פה את הכיפה שלו, שזה, או שזאת מחווה לברית מילה בפרשת לך לך. או שבנט מנסה לשדר לנו שהוא לא איזה רבי מטורלל, הוא אחד מהחבר'ה. אתם יודעים, הרי בכל חבר'ה יש את האחד שפעם היה כדורגלן נוער מבטיח. יש את האחד עם הסיפור על איך הוא נעצר פעם בארצות הברית, ויש את הנודניק שמתחיל שיחה בשבת שלום, פרשת השבוע. בוא נשמע, פרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך תסתכל על הארץ הזאת, הוא שם אותו בנקודת תצפית, תסתכל על כל הארץ הזאת, לך ולזרחה אתננה עד עולם. כלומר, הוא מבטיח שם, לפני 3,800 שנה, השם אומר לאברהם, ארץ ישראל היא שלך, ושל צאצאיך עד עולם, לנצח נצחים. סטופ, נגעתי בסגול. ארץ ישראל היא שלנו, לנצח נצחים. זה בנט אמר, שאברהם אמר, שאלוהים אמר. וזה סיפור מאוד מאוד יפה, רק שיש לו כמה פרשנויות, חוץ מהפרשנות של בנט. זאת אומרת, יש את הפרשנות שאומרת שאפשר להסיק מאיך שאלוהים ניגש לאברהם והתגלה אליו ושם אותו בנקודת תצפית, ששום דבר מזה לא קרה. פשוט לא קרה. אין שום הוכחה היסטורית שהיה איש כזה אברהם. הדמות הראשונה, כרונולוגית, בתנ״ך, שיש ממצא ארכיאולוגי שמזכיר אותה, מהמאה התשיעית כנראה, לפני הספירה, היא דוד. דוד. מצאו סרטון של דוד, מספר על פרשת השבוע, כשהוא... מסלול סגולה של אוריה החיתי שכתוב עליה עד מתי המאה התשיעית לפני הספירה כל הזין באשתי אוריה החיתי. לא, לא, לא. מצאו בתל דן עבד עם כתובת בית דוד באותיות פיניקיות, אבל הדיאלוג בין אלוהים לאברהם שבנט מדבר עליו כמו עובדה היסטורית, הוא לא קרה. מה שכן קרה, כנראה לפי חוקרי יהדות מומחים שהקדישו את החיים שלהם כדי להבין את התנ״ך, זה שסופר שכתב את הספר הזה לפני 2,800 שנה, הוא רצה ליצור זיקה בין העם היהודי לבין ארץ ישראל, זיקה שתשרוד גם בגלות. אז הוא כתב שכבר 1,000 שנה קודם אלוהים הבטיח את הארץ לאברהם. הוא גם היה יכול לכתוב שהמרגלק הפסיד אותה לאברהם בהתערבות על משחק שמור ליגון, אבל... ואז הייתם רואים את בנט עומד בחצר שלו ומספר ששמור ליגון הוא חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של העם היהודי. לא! הוא הלך על אלוהים ועל אברהם. בחירה אומנותית. וככה הוא יצא זיקה. כדי שאם מישהו יבוא וישאל את בני ישראל למה הם בארץ ישראל, הם יגידו, זה בסדר, בעל הבית אמר שזה שלנו. הוא לא כתב את זה בשום מקום, אבל תראו, אנחנו חותכים את הזין שלנו כבר כמה דורות, אז אין לכם קייס. ההוכחה שבנט מנפנף בה היא סיפור מומצא על איש שלא קיים, שקיבל הבטחה מישות דמיונית לפני 3,800 שנה בגלל ספר שאנחנו החלטנו שהוא קדוש. השם אומר לאברהם, ארץ ישראל היא שלך, ושל צאצאיך עד עולם, לנצח נצחים. זה התנ״ך שכמובן היא התורה שלנו, אבל אתם יודעים, גם הנוצרים מאמינים בתנ״ך הזה, גם המוסלמים מאמינים בתנ״ך הזה. ולכן אני חושב שהגיע העת להגיד משהו נורא נורא פשוט. זאת הארץ שלנו. יהודי, נוצרי ומוסלמי נכנסים למלחמת דת. של אלפי שנים סביב בעלות על חתכת אדמה במזרח התיכון. ואז היהודי מסביר לנוצרי ולמוסלמי שבעצם אין שום מחלוקת, כי הקומיקאי שמספר את הבדיחה הוא בצד שלו! בנט טוען שהנוצרים והמוסלמים מאמינים בתנ״ך שלנו, שזאת אמת, אבל לא כל האמת. במזרח תיכון שהכל חשוב בו מלבד האמת, so help me God, או so help me המרגלק. אז זה משנה. נוצרים
מקבלים את הסיפורים של התנ״ך כאמת, אבל לא את המצוות וההבטחות, כי מבחינתם המשיח הרי כבר הגיע. והמוסלמים הם דווקא מאמינים שאלוהים הבטיח את ישראל לזרע של אברהם, פשוט לזרע השני שלו, ישמעאל. אבל זה כתוב בקוראן, בסורת אל איסרא, שאללה אמר למוחמד ללכת ממכה למסגד אל-אקצא, ובנט לא מאמין במשפט שמישהו כתב לפני יותר מ-1,000 שנה רק כדי ליצור זיקה בין העם לאדמה. נכון, נכון ששלוש הדתות מבוססות על אותו ספר, אבל לכל אחת יש פרשנות שונה שלו. זה כמו כתם רורשך. שאחד רואה בו רקדנית בלט, ואחד רואה בו אישה זקנה, ואחד שורף את הציור, כי הרקדנית וגם הזקנה היו לבושות חסות. בנט טוען שהמוסלמים והנוצרים מקבלים את הטענה היהודית הדתית לזכות על ארץ ישראל, הוא שוב אומר לא אמת. אולי הוא עושה את זה כדי ליצור זיקה בין היהודים לבין ארץ ישראל? אולי כדי ליצור זיקה בין הגולשים לפייסבוק שלו? עובדה מעניינת, בפייסבוק של דתיים ללייק קוראים זיקה. אבל בנט... אבל בנט צריך להבין שהרבה אנשים מושפעים מהטקסט שלו, ובנט צריך לדייק. אני חושב שהגיע העת להגיד משהו נורא נורא פשוט. זאת הארץ שלנו. זאת הארץ שלנו. נכון, יש טילים, יש פה, יש שם, ויש ערבים, ויש פה. אוקיי, עכשיו אתה סתם מחרטט. לא, אני חושב שאם הקדשנו את כל הזמן הזה כדי לשמוע בפרטי פרטים את השיחה בין אלוהים לאברהם, אז אפשר לבזבז עוד כמה שניות כדי לציין שיש 1,800,000 פלסטינים מוסלמים בעזה, ו1,500,000 ערבים מוסלמים בתוך שטחי הקו הירוק, ועוד בערך 2,500,000 פלסטינים מוסלמים ביהודה ושומרון. עובדה מעניינת, ל-37 מהם קוראים המרגליק. כשחבר הקבינט בנט אומר, ואני מצטט, נכון, יש טילים, יש פה, יש שם, ויש ערבים, ויש פה, הוא לא מציין את מספר הערבים, וגם לא מציין את מספר הטילים, אבל אני בדקתי בנתונים של משרד הביטחון, ומסתבר שרק השנה, רק ב-2016, השכנים הערבים שלנו במזרח התיכון ירו עלינו הישראלים 40 רקטות ופצמרים. ב-2014, 2,968 רקטות ופצמרים. ב-2012, 2,327. רק השנה. רק השנה נהרגו בפעולות איבה 17 ישראלים. מאז קום המדינה, 2,576 נהרגו. מאז תחילת הציונות, 23,447 יהודים נהרגו על ידי ערבים שיש פה, שיש שם, ויש פה, ופה, ופה, ושם, ופה, ופה. ולפעמים הם באים מהר מאוד משם לפה, ואז הכי קשה לבנט לספור אותם. מה? נפתלי בנט להגיד על זה. זאת הארץ שלנו. זאת הארץ שלנו. נכון, יש טילים, יש פה, יש שם, ויש ערבים, ויש פה. בסוף זאת הארץ שלנו, בהתחלה, באמצע ובסוף. סוף סוף אמת! הנה, בנט אומר בקול רם שהארץ שלנו מגיעה לסוף. לא, כי אם נתחיל לספח את השטחים שאלוהים הבטיח לאברהם, אז נחיה במדינה דו-לאומית, שתהפוך מהר מאוד למדינה מוסלמית, ולזה אני קורא היגיון נורא נורא פשוט. נכון, בנט? בסוף זאת הארץ שלנו, בהתחלה, באמצע ובסוף, וכשאנחנו נהיה מאוד מאוד חדים בעניין הזה, גם העולם שמכיר בתנ״ך יבין את זה. אני הייתי בסדנה הזאת. זה המשפטים האלה, fake it till you make it, if you build it, he will come. כשאנחנו נהיה מאוד מאוד חדים בעניין הזה, גם העולם שמכיר בתנ״ך יבין את זה. בנט צודק. בנט צודק, אם תאמין במשהו מספיק חזק, כל העולם יאמין בו. הנה, בנט מאמין שכולנו מטומטמים, הוא מעלה לפייסבוק סרטונים כאלה, הרבה ישראלים מצביעים לו, ועכשיו גם העולם חושב שאנחנו מטומטמים. ברור שזאת המדינה שלנו מכל כך הרבה סיבות, לא בגלל שאלוהים הבטיח אותה לאברהם, וברור שאנחנו בבעיה פה, במזרח התיכון המוסלמי הזה, ואנחנו צריכים לפתור את הבעיה הזאת עם המוח היהודי, לא עם הבית היהודי. אם נפתלי בנט רוצה שאנשים יקשיבו לדברים שהוא אומר, שהם ייקחו אותו ברצינות, הוא צריך לדייק, להגיד אמת. אם הוא רוצה לשכנע אנשים, בבקשה שיתאמץ לנסח טיעון שלפחות הלוגיקה הפנימית שלו עובדת. זה לא מספיק סתם להתייצב מול מצלמה במונולוג מחורטט וחלטוריסטי, עם שורה תחתונה ריקה מתוכן, כי אם זה כן היה מספיק, אז אני הייתי... זהו, סיימנו ל...